הערב אני מבקש לדבר על הצלחה. הצלחה היא תנועה שחרתה על דגלה את קידום האכיפה האזרחית בתחומי הכלכלה והחברה, ועידודה של רגולציה יעילה ואיכותית בתחומים האלו. מזה 5 שנים היא פועלת להגשמת יעדים אלו, ועל אף שהדרך רק החלה והיא ארוכה, ולא קלה לעתים, כדאי לעצור ולבחון את ההתקדמות שכבר חלה ואותה הצלחנו להשיג בשנים האחרונות. מגזרים שונים של המשק והכלכלה בישראל ובעולם פועלים תחת עינם הפקוחה של רגולטורים שונים. בין אם מדובר ברשות לניירות ערך ובאגף הפיקוח על שוק ההון, ביטוח וחיסכון במשרד האוצר, ובין אם זו הרשות להגבלים עסקיים, הרשות להגנת הצרכן והסחר ההוגן, או אפילו משטרת ישראל ופרקליטות מיסוי וכלכלה. חשיבותה של האכיפה אינה מוטלת בספק, וספק גדול אם יכלו פעילויות משקיות אלו להתקיים ללא מנגנוני שליטה, בקרה ואכיפה מלבד כוחות השוק עצמם. בשנים האחרונות, נוסף אל השיח המסורתי שעסק בסטנדרטים של אכיפה ובהיקפה, גם השיח שנוגע לפוקחי עין ומתריעים בשער, דוגמת עורכי דין ורואי החשבון. של החברות הציבוריות המכונים לא פעם שומרי סף. תפקידם במסגרת חובותיהם לחברה ואולי אף מעבר לכך הוא לשמש כצופרי הזקה יעילים בהבחינם באי סדרים, תקלות ואולי חלילה עבירות המבוצעות על ידי החברה או גורמים שונים בה. אך האם די בכל אלה? האם רצוי שיצוצו בנושאי משק וכלכלה בזירות המסחר שומרי סף ציבוריים, כפי שהתרחש הדבר בשדה המשפט החברתי והציבורי? האם פעילותם של גופי מגזר שלישי שכאלה יכולה לתרום ליציבות המשקית ולהתנהלות תקינה ויעילה יותר בהקשרים כלכליים? על כך ראוי להשיב כן. עניין זה בא להוסיף ולחזק את המגמה הקיימת והנוגעת למעורבותם ואחריות מצד גופים בעלי מעמד ציבורי כמו משקיעים מוסדיים, ושומרי הסף האחרים, החווים בחובות אחריות ובזהירות מוגברות. שומרי סף מטעמו של הציבור הרחב יכולים וצריכים להביא לשיפור באיכותה של האכיפה הקיימת ולקיים הקצאת משאבים יעילה יותר. הכוונה היא להרחיב את מעגל שומרי הסף המיידיים, החווים את אמונם לחברה ולבעלי המניות והנושים. גם גופים המשקיפים על התנהלותו הכוללת של המשחק הכלכלי, ראוי שיתרמו ביחד עם גורמי האכיפה וההסדרה את תרומתם בכל פעם שמתרחשת תקלה בהתנהלות המשקית. מנגנונים אלו של התראה ובקרה ציבורית יכולים להביא גם לפיקוח מוצלח יותר על התנהלות הרגולטורים עצמם וגורמי האכיפה השונים, כשהם בוחנים תדיר את פעילותם, מציפים בפניהם נושאים חדשים לטיפול ומאירים אותם משנתם במקרה הצורך. גם המחוקק לא יעזר לשיקולים אלה. עמדתו היא כי יש להעניק מעמד לגופים ללא מטרות רווח ומכווני מטרה ציבורית לשם עיסוק באכיפה והתראה אזרחית יעילה. אחד המנגנונים שבמסגרתם קיבלו ארגונים כאלה ובהם גם הצלחה זכות עמידה, היה זה שנקבע בחוק התובנות הייצוגיות ומיסד את מכשיר הארגון. מתן ביטוי לגישה זו בחוק, המאפשרת לארגונים לשמש בנסיבות מסוימות כתובעים מייצגים נטולי עילה אישית, הוא צעד משמעותי בגיבוש גישה ציבורית עדכנית לסוגיות שנראו עד לא מזמן כחסרות קשר לאינטרס הציבורי, ולשמש את הציבור במסגרת זירת המאבק בין גורמים פרטיים ובעלי עניין בלבד. גם החלטותיו האחרונות של בית המשפט הכלכלי בפרשת כהן פיתוח, התובנה הייצוגית שהוגשה על ידי הצלחה, אשר סימנו באומץ ובחוכמה את גבולות הגזרה ואת מדריך ההפעלה לפעולת ארגונים כתובים ייצוגיים, תרמו תרומה משמעותית למגמה החיובית החדשה, ועל כך עלינו להודות. הצלחה פעלה ב5 השנים האחרונות במגוון תחומי רגולציה כלכלית ואכיפה אזרחית. מנעד ההתייחסות הרחב אפשר לה לבוא במגע עם גופי פיקוח ובקרה שונים ולרשום הישגים שונים לטובת הציבור כולו. החל בשוק ההון, דרך תחומי התחרות וההגבלים העסקיים
וכלה בתחומי התקשורת, הבריאות, החינוך, התחבורה. הצלחה פעלה ופועלת כשומר סף ציבורי ששם לו למטרה לקדם את ערכי ההגינות ואת הגישה העניינית והמקצועית לתיקון כשלים והסרת מכשולים בשווקים השונים. ההתרגשות מכריעה אותי לקראת הסוף, בייחוד בשלב התודות. אני מבקש להודות לקתדרה לממשל תאגידי של אוניברסיטת בר אילן ולעומד בראשה פרופסור בני לאוטרבך היקר, וכן למערכת עיתון דה מרקר, שבחרו להרעיף עלינו את המחווה המשמעותית שבין הענקת עוד זה. העובדה שאנו זוכים בכבוד רק שנה לאחר שהוענק לראש וראשון באנשי הממשל התאגידי, הפרופסור אריאל לוסיאן ורצ'וק, אינה קלת ערך כלל ועיקר בעינינו, ומעידה על החשיבות של האות והתודה שיש להכיר למעניקיו. רבים הם העושים במלאכה, כולם בהתנדבות ומתוך רצון טוב ואמיתי, ועל כך מגיעה להם תודה רבה. האות המוענק להצלחה היום הוא שלהם גם כן. על כן, אני מבקש להודות באופן אישי, חלקם אגב יושבים פה באולם, לפעילים ולמעורבים בייצוגה של הצלחה במסגרות השונות. אני מבקש להודות לאנשי הוועד המנהל ולבן ציון ציטלין בראשם. אני מבקש להודות לחברי ועדת הביקורת, עורך דין גפן ורואה חשבון נתן גואניס, למעורבים בייצוגה של הצלחה בהליכים שונים כמו דוב גלעד כהן, אורי ברם, גיל רון, עמית מנור, יוקי שמש, אהרון רבינוביץ', אסף פינק, יעקב סבו, ברק ירקוני, איתי פייגנבאום ואחרים. לחברי המועצה המייעצת ואנשי שם אחרים התורמים מידיעותיהם, ניסיונם וכישרונם הברוך לעבודתה של הצלחה, ובהם רואה חשבון בועז יפעת, עורך הדין מאיר יעקב כהן, פרופסור מאיר חטא, עורך דין ירון קידר, עורכת הדין שלי אדווין אהרוני, עורך דין שלמה שחר, הפרופסור גבי בינון, השופט בדימוס שלמה שוהם, הדוקטור מאיר אמיר, הפרופסור שלמה יצחקי ועוד. לסיום אומר כי יש להניח שהופעתם של גופים ציבוריים כמו הצלחה במרחב הנוף של הזירה הכלכלית המקומית צפויה לשנות את כללי המשחק בכל הנוגע לאכיפה, התראה ופיקוח על התנהלות השווקים וקביעת הסטנדרטים המסחריים המתחייבים. כניסתם של אלו לזירה אמורה להביא לתוצאה כללית טובה יותר בעבור הציבור בישראל ובעבור מכלול החברה הצרכנית בה. פעולות אלו יביאו אף להגברת הציפייה הלגיטימית, למעורבות ערה יותר של שחקנים קיימים וותיקים בשווקים, הלא הם המשקיעים המוסדיים. אני מבקש לסיים בתודה רבה ובברכת הצלחה לכולנו.